אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. ומי, אז במילה גם אין לו זמן, כי אם הוא לא נמצא בשום מקום, גם אין לו זמן. ומי, מה הקצה של הלא לנוע? מה זה לנוע? לנוע פירושו להיות במקומות. מה, עכשיו, מי הכי לא יכול לנוע? מי שנמצא במקום אחד ולא יכול לזוז. אבל מי עוד יותר לא יכול לנוע? מי שלא נמצא בשום מקום, הוא אפילו לא יכול, כי הוא אפילו לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום. הוא כל כך לא יכול לנוע, שהוא לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום. דיין, הוא איננו. נראית, מישהו שהוא איננו, שהוא לא נמצא בתוך ציר המקום בכלל, הוא לא, הוא, היכולת שלו לנוע, אם באופן מוחלט הוא לא יכול לזוז, נראית, הוא לא נמצא בשום מקום, אז גם אין לו זמן, כי אם הוא לא בתוך מקום, הוא גם לא בתוך זמן. אבל עכשיו נלך לצד ההפוך. ואם הוא יכול לנוע במהירות אינסופי, דיין, הוא יכול להיות בכל המקומות בו זמנית, אז במילה גם כן אין לו זמן. כי אם הוא בכל המקומות בו זמנית, במילה עוד פעם אין לו מקום, אז עוד פעם אין לו זמן. נראית, יש פה עוד פעם את התהליך של ה... נראית, וככל שהשכל, מה שאני בא להגיד, ככל שהשכל של האדם גדל, ככל שהיכולות שלו גדלות, ככה עוד פעם פחות חווה שינויים של זמן. הוא ממלא יותר את המקום במרכאות. השכל שלו ממלא יותר דברים. השכל מלא יותר. מלא יותר בדברים פנימיים. מה הכוונה? הכוונה היא שחוויית הזמן נוצרת מהשינויים, אתה חווה שינויים. אבל ככל שאתה יותר מתבגר מבחינה תודעתית, ככה בעצם אתה פחות חווה את השינויים שבחוץ, אתה יותר, ואתה יותר כאילו פחות חווה את השינויים בעצם. אתה יותר, זה יותר תלוי בך מבפנים. עד שאתה מגיע לשקט כל כך גדול, שבו אתה לא חווה שום דבר. ואז אתה בכלל לא חווה זמן. ואני אחדד את זה עוד יותר. כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא חווה זמן. למה? כי כשאתה אומר אני, אם למילה אני יש משמעות, זאת אומרת שיש אני ולא אני. כדי שיהיה משמעות למילה אני, צריך שיהיה משמעות גם ללא אני. וכשאתה אומר את המילה אני, כשאתה אומר את המילה אני, אתה בעצם חווה זמן. כי כשאמרת את המילה אני, אם חווית משמעות למילה אני, זה בעצם על ידי זה שחווית גם את הלא אני. אז חווית אני לא אני, אני לא אני, אני לא אני. אם לא היה, אם נגיד לא היית חווה זמן, אז לא היית יכול לחוות גם אני וגם לא אני. כאילו, כדי שיהיה אני ולא אני, צריך שני רגעים. אם נגיד היה רק רגע אחד, והיית חווה רק אני, או רק לא אני, לא היה לזה משמעות. אם היה רק רגע אחד של מציאות, לא היית יכול להגיד זה לא אני, או זה אני. כי אין אני ולא אני, אין למה להשוות. כדי שתוכל להגיד אני ולא אני, ולייחס משמעות לכך, לשם כך צריך זמן. אתה צריך לחוות זמן. לכן בעצם זה שהאדם קיים הוא חווה זמן. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה זמן. אם למילה אני יש משמעות עבורך. זה גם מקום. כי מקום זה גם מקום תודעתי. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה מקום. כי אתה חווה יש אני ולא אני. זה מקום. יש מקום של אני ומקום של לא אני. ואם אתה לא היית חווה מקום, אז היית חווה, אם לא היה לך מקום, אז במילה לא היה נגיד אני ולא אני. כי יש רק אני, או רק לא אני. בכל מקרה, בשורה התחתונה, ככל ש... מה אמרתי? אמרתי, בהתחלה בן אדם מושפע מהדברים שבחוץ. ואז הוא חווה הרבה זמן. ואז לאט, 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 הוא מתחיל להבין שזה הכל בתוכו. אז הוא חווה פחות את השינויים שבחוץ. עד שבסופו של דבר, הוא גם לא חווה את האני שלו, ואז הוא לא חווה שום זמן. כי איך שאמרנו גם פעם, האין זמן הוא לפני האני. האין זמן... זה הכלום, ולפני האני והלא אני זה גם כן הכלום. זאת אומרת שזה מתחבר, כי אם אמרנו שיש דומם, צומח, חי, מדבר, מה אמרנו? אמרנו יש אלוהים, יש דומם, צומח, חי, מדבר, אז בתוך המדבר עכשיו יש את הדרגה של השכל, עד שהשכל שלך כל כך גדול, שאתה עוד פעם, לא, שאתה עוד פעם חווה את האין אני, ואז אתה עוד פעם חווה את הכלום ואת האין זמן. שזה יפהפה, שאתה רואה שזה כאילו מעגל סגור, שלכל צד שלא תלך, אם תלך עד הסוף, תגיע לאותה נקודה. אם תצליח לנוע במהירות אינסופית, תצא מחוץ למקום ולזמן. ואם תצליח לא לנוע בכלל, דהיינו לא להיות קיים בתוך המקום ובזמן, אז גם עוד פעם תגיע לאין מקום. הבנו? כן. משהו על ימי הולדת להוסיף? תובנה? משהו? טוב, בכל זאת? מזל טוב לכל מי ש... עכשיו איך זה מתחבר לעניין של הזיקוקי דינור של בשמיים, מה שדיברנו על הנושא של הקסמים. כן, אבל איך זה מתחבר? זה מתחבר כי מצד האמת בכל רגע יש יום הולדת. יש יום הולדת של בריאת העולם. הכל זה קסם.
כל רגע. בעצם זה שאני קיים עכשיו, זה אפלה ופלא. כי בעצם זה שקיים משהו, זה כביכול פלא. למרות שאני רגיל, למה? בעיקרון זה פלא, למה? כי אתה מבין בשכל שלך שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית, זה לא הגיוני. אבל בכל זאת זה ככה. אתה לא יכול לברוח מזה. מצד אחד יש פה אני ואתה וכו' וכו'. אבל מצד שני, זה גם הכל עשוי מדבר אחד. וזה בו זמנית קיים, בו זמנית. זאת אומרת שהלידה היא קיימת בכל רגע מחדש. עכשיו, אם בן אדם חווה את זה, הוא לא צריך ללכת לראות מטאורי בשמיים או מה שזה לא יהיה. זה לא עניין של צורך, אבל עדיין אם יש מטאורים בשמיים זה נחמד לראות את זה. גם אם נמצאים בחוויה של נחמד יכול להיות נחמד. השאלה, האם את אותו נחמד את חווה בכל דבר שקיים? זאת השאלה. זה מתחבר ל... בוא נגיד שאת רואה קיר, האם את חווה מולך את את הנחמד שבן אדם רואה את הדבר המוסר? זה מתחבר לשמחת קריאה ולא קריאה. כי אם את היית מבינה את המציאות עד הסוף, אז היית מתפעלת מכל דבר באותה מידה. הולכת ורואה למעלה, זה אז אומר, כאילו פה למטה, אין לזה? יש מצבים תודעתיים שמתלהבים מקיר... לא, אבל באותו רמת התלהבות. לא, אבל לא, השאלה איזה כימיקלים לקחת. אבל זה גם לא צריך להשתנות, כי מצד האמת זה אותו, כי הפלא, הרי מה מפליא, הרי למה זה כל כך יפה, שיש לך בשמיים מטאורים, למה כוכבים נופלים, למה זה יפה, מה יפה בזה? מסיבה פשוטה. למה זה יפה? מה כל כך יפה בזה? זה לא משהו שאתה רואה כל יום. כן, אבל למה? יש בזה עוד משהו. אם נגיד באמצע היום היה מטאורים נופלים, זה היה מעניין? לא. כי אתה לא רואה אותם בכלל, יש לך שמש, אתה לא רואה, אתה יודע שיש חושך. ופתאום מתוך החושך המוחלט, ההפכים, בא לך אורות, רגע, מאיפה בא אורות? אבל עשרה לך שוחים, מאיפה בא פתאום אורות? איזה מגניב זה. אוקיי, כאילו, כי זה דבר מפוכו. אתה אומר, רגע, תראה איזה חושך ואיך פתאום זה בא. אם נגיד יש לך זיקוקי דינור והם צבעוניים, זה לא רק שזה בשמיים, לא רק שזה מתפוצץ, זאת בצבעים, זאת משתנה וזאת מחליף צורות. תראה איזה יפה זה. עכשיו, העניין הוא שאותו התפעלות, יש לך אותה בכל דבר. כאילו יש לך כלום מוחלט, שממנו מתהווה אין סוף צבעים וצורות וצלילים וריחות. כאילו זה השורש של ההנאה מהזיקוקים. זה מטאורים בפני עצמם. כל מה שקיים, זה שאתה קיים זה סוג של מטאור. כל דבר שישנו, כל דבר שקיים, זה סוג של מפץ גדול. עכשיו, הקטע שיש כאלה שמתלהבים מניסים, וואלה, תראה איזה נס קרה לי, תראה איזה נס קרה, שרק הטיפשים מתלהבים מניסים. למה מתלהבים מניסים? מה זה נס? נס, זאת אומרת, קרה לי משהו שלא הבנתי אותו, משהו שאי אפשר להסביר אותו. עכשיו, הטיפש שחושב שהוא יכול להסביר דברים, הוא אומר, את זה אני לא יכול להסביר. אם הוא היה חכם, הוא היה מבין שהוא לא יכול להסביר שום דבר, ואז הוא לא מתלהב ממה שהוא לא יכול להסביר. נגיד את זה עוד פעם, מה זה נס? למה בן אדם מתלהב מנס? וואלה, תראה, קרה לי משהו שאני לא יכול להסביר אותו. זה שמיים זורים למטה, אני מבין. זה ששמיים זורחת עד הבוקר, אני מבין. זה שאני קם, אני מבין. אבל זה שפתאום קרה איזה משהו, זה אני לא מבין. תראה איזה יופי, תראה איזה נס. אבל הוא טיפש. כי גם את זה ששמיים זורחת עד הבוקר, גם את זה הוא לא מבין. רק בגלל שהוא טיפש, הוא חושב שהוא מבין. בגלל שהוא טיפש, הוא חושב שהוא מבין, אז הוא מתלהב מהנס. שם נלך על הכיוון, זאת אומרת, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא חושב שהוא מבין דברים אחרים, למרות שגם אותם הוא לא מבין. כי גם זה שיש, זה שאתה קיים, זה יותר מובן לך, כאילו זה ברור לך איך אתה קיים. רק לא ברור לך איך קרה משהו. ככל שאתה מבין יותר דברים, ככה גם אתה רואה דברים יותר בצורת ניסים. אתה גם יכול ליצור ניסים. עד שאתה מגיע להשתוות המוחלטת. עכשיו אני אגיד את זה מהצד ההפוך. מה אמרתי? רק תראו את היופי שבדבר. אמרתי, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא טיפש. קודם כל, מה זה נס? הוא עשה הפרדה בין הדברים שהוא מבין לדברים שהוא לא מבין. אז אמרתי, למה הוא טיפש? כי גם מה שהוא חושב שהוא מבין, גם אותם הוא לא מבין. עכשיו נעשה את זה הפוך. למה הוא מתלהב מניסים? כי הוא טיפש. למה? כי יש דברים שהוא מבין, דברים שהוא לא מבין. זאת אומרת שהוא מתלהב מזה שהוא לא מבין. כי מצד האמת יש גם הסבר למה שהוא לא מבין. זאת אומרת, זה כמו שמישהו רץ לכולם ומספר תראו איזה טיפש שני. כשמישהו הולך ברחוב ומספר תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם רץ ומספר תראו איזה טיפש שני. כי מה זה נס? נס זה משהו שאתה לא מבין אותו. אז מה אתה רץ? אתה מספר לכולם, תראו, קרה משהו שאני לא מבין אותו, תראו איזה טיפש שני. כשמישהו אומר תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם אומר תראו איזה טיפש שני. תראו איך קרה משהו שלא הבנתי למה הוא קרה. כי מצד האמת, גם מה שאתה לא מבין,
זה שאתה קיים, אתה מבין, נכון? באותו מידה בדיוק גם אפשר להסביר לך למה זה קרה. זה שאתה טיפש ואתה לא מבין, זה לא אומר שזה נס. זה אומר שאתה טיפש ולא מבין. בשורה התחתונה, בסופו של דבר, אתה אמור לגלל ההשתברות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות?